ציפור קטנה לחשה לי שישראכרט נותנים הלוואות לכולם, גם לאלה שאין להם הישראכרט הזה. ישר שלחתי להם פתק בבקבוק וביקשתי הלוואה. מאז חלפו 3 חודשים ולא שמעתי מהם. הוא לא קיבל. אתם יכולים. מהיום הלוואות לכולם. זה ישראכרט. לא משנה באיזה בנק אתם או איזה כרטיס אשראי יש לכם, לפרטים מול הלוואה באישור מיידי, חייגו 6660 עד 40,000 שקלים. ישראכרט, להנות מהחיים.